תרגיל הבא, פרפר בכבלים. אם אין לנו את האופציה לשים את הכבלים בכף של הכתפיים, בכף של החזה, כמו שאני עושה פה, אפשר להשאיר את זה בלמעלה, ואנחנו פשוט נצטרך טיפה להישען יותר קדימה. תכף אני אדגים לכם את זה גם מלמעלה. אז כבלים במונח הזה, איך אנחנו מבצעים? לוקחים צעד אחד קדימה, מגיעים למצב הזה, מפה לוקחים את הידיים לאחור, מתיחה מלאה וקיבוץ, אנחנו מדמיינים את הקיבוץ מהבייספס, לא מהכף יד, בייספס לבייספס. אם אין לנו את האופציה להוריד את הכבלים לקו של החזה, אנחנו עושים את זה מלמעלה. עוד פעם, צעד אחד קדימה, רגל אחת מלפנים כדי שנהיה יציבים, ופותחים עד הסוף, נותנים כיפוף קצת לפנים, ואנחנו רוצים שהכבלים יהיו ביחד באותו קו עם הידיים, ואנחנו מביאים אותם לכאן, פותחים עד הסוף, ואנחנו נרצה שזה יבוא לאמצע הגוף כמו פרפר רגיל, ואנחנו מדמיינים גם פה בייספס לבייספס, בייספס לחזה, ולא כף יד לכף יד. אנחנו נרצה להרגיש את החזה וכמה שפחות הכתפיים בתרגיל הזה. ככל שתרגישו פה יותר את הכתפיים, אתם עושים משהו לא טוב.